אנחנו רוצים להרחיק עכשיו לאריזונה, ארצות הברית, שם גל החום בדרום מערב המדינה גרם לאסון כבד מאוד, עם הרבה מאוד כבאים שנהרגו באסון הזה. יש גם החריבה עשרות בתים, הובילה לפינוי של שני יישובים, אבל כמובן שאמריקה בעיקר מתמקדת בכך ש-19 כבאים נהרגו. הדיווח של שליחנו לארצות הברית, אהרון ברמן. השריפה הענקית הזאת באריזונה כבר הביאה לאסון הכבאים הגדול ביותר בארצות הברית מאז פיגוע התאומים בניו יורק. 19 כבאים, כולם מאותה מחלקת כיבוי עילית באריזונה, נספו כאשר נשלחו להילחם בשריפת הענק הזאת שפרצה עוד ביום שישי ליד העיירה ירנל, כ-120 קילומטרים מצפון מערב לפיניקס. Our entire crew was lost. We lost 19 people in this wildfire. One of the worst wildfire disasters that's ever taken place. עדיין לא ברור איך נספו כל אנשי מחלקת הכיבוי המיוחדת הזאת, ההוט שוטס קוראים להם, חוץ מאחד שלא היה איתם במקום, אבל השריפה קילתה כבר יותר מ-5,000 דונם, כ-200 בתים עלו באש, ועוד כ-600 פונו מתושביהם, שחלקם נמלטו על נפשם ממש ברגע האחרון. כ-200 כבאים עדיין פועלים במקום בסיוע מטוס כיבוי כבד, אבל תנאי מזג האוויר במקום קשים במיוחד. היום צופים שהטמפרטורות עוד יעלו ויגיעו ל-45 עד 47 מעלות. Obviously the news is heartbreaking. And our thoughts and prayers go out to the families of the brave firefighters who were out there. This is one more reminder of the fact that our first responders, they put their lives on the line every single day. ראוי לציין שאזורים נרחבים במערב ארצות הברית מתמודדים בימים אלה עם גל חום אדיר שלא היה כבר שנים. וחלקים באריזונה, בנבדה ובדרום מזרח קליפורניה סובלים מחום שמגיע עד 50 מעלות ואף יותר, ולכן הכל מבינים כאן, עונת שריפות הענק באזורים האלה היא רק בתחילתה. אהרון ברנע, חדשות ערוץ 2, וושינגטון.